אוקיי, שלום אסף. שלום אסף, שלום אביב. אסף מכוכב יאיר, נכון? נכון, כוכב יאיר צור יגאל. אתם עוסקים ביום בג'ונגל עירוני, היום נדבר קצת על ג'ונגל כפרי. לא, יש לנו גם כאלה לפעמים, אנחנו מגוונים, אתה יודע. עכשיו, אתה יודע, כוכב יאיר, קודם כל זה בירת הביטחוניסטים של ישראל. הייתה. בדימוי לפחות. נכון. ובית, מקום שנחשב איכות חיים, אתה יודע, פרבר אמריקאי משובח. ונשאלת השאלה, מה אתה רוצה מאיתנו? אז זהו, באמת בתקשורת יש לנו את הדימוי הזה, וזה נכון שהוא לא רחוק מהמציאות, אבל אנחנו היום לא היישוב היחידי שככה יישוב פרברי שנהנה מאיכות חיים, אבל איכות החיים הזו כבר במשך כמעט עשור קצת מוטלת בספק, כי אמנם יש לנו יישוב מאוד מאוד נחמד ויפה, אבל צצו וצמחו מפעלים מזהמים באזור שהוא אזור חקלאי, אזור שפעם היה באמת שימש לגידולים חקלאיים, ובשנים האחרונות הפכו אותו עט כמו הרבה מקומות בארץ, לאזור שבו מוקמים הנגרים ומפעלים מזהמים. איפה זה בדיוק? האזור הזה הוא אזור שמרוחק פחות מקילומטר בקו אווירי מהיישוב שלנו, הוא נמצא צמוד ליישוב טירה, ושייך גם כמובן מנהלתית ליישוב. וברבות השנים הוקמו שם משתלות וכל מיני דברים לא מזיקים, שכמובן אין אף אחד שום בעיה עם זה, למעט מי שצריך לדאוג מבחינת החוק. ועם מה כן יש לכם בעיה? לנו יש בעיה עם שני מפעלים שלמרבה הצער גם מוכרים את התוצרת שלהם או למדינת ישראל לגופים שלטוניים או לגופים נסמכים. יש שם שני מפעלים, אחד מהם נקרא דן מחזור שעוסק בגריטת כלי רכב, שהמדינה שולחת אליו רכבים לגריטה. ומפעל נוסף שנקרא המדאו, זהו מפעל שמייצר אספלט, שכביש 6 הוא אחד הלקוחות שלו. ומה אתם טוענים כלפי המפעלים האלה? מה שאנחנו טוענים, קודם כל נתחיל מזה ששני המפעלים האלו כבר הוצאו נגדם, נגד אחד הוצא צו סגירה, השני הוצא צו הריסה. בגין מה? קודם כל, בראש ובראשונה הם נמצאים על קרקע חקלאית ונבנו באופן לא חוקי. זאת אומרת, הם בכלל לא עשו שינוי ייעוד הקרקע. כלומר, לא חשוב מה הם עושים שם, זו עבירה על החוק לכאורה. נכון, זה קודם כל, זה דבר ראשון. כך לטענתכם, אבל רגע, אם הוצאו צווי סגירה, אז למה הם לא נסגרו? אז פה אנחנו מדברים, יש לנו כבר מאבק משפטי שהמועצה המקומית שלנו מנהלת מול עיריית טירה ומול גופים שלטוניים שונים. במשך כבר 8 שנים, בערך אפילו קצת יותר, מנסים באמת למנוע את הקיום של המפעלים האלה, או לחילופין להפוך אותם לחוקיים, אבל כמובן שיענו על כל הדרישות החוק. וזה לא קורה, זה קורה בעצלתיים, מערכת המשפט פועלת מאוד. עכשיו, מעבר להיבט שאתה אומר שהבנייה שלהם היא באי חוקיות יסודה, מה הבעיה ביום-יום שלהם? הרי אמרת, משתלות לא מפריעות לך. למה הם כן מפריעים? מה שקורה ביום-יום זה שאנחנו סופגים עשן כבד מאוד, עשן שחור שגם אסתטית הוא נראה למרחקים וגם מרעיל אותנו. יש עלייה באחוז מחלות הסרטן ומחלות הריאה ביישוב, גם בקרב ילדים ואנשים צעירים, ומפגע של ריח מאוד מאוד קשה, ואנחנו מאוד מודאגים, מה גם שרוב התושבים נמצאים, דרך אגב כמובן זה לא רק פוגע בנו, זה פוגע גם בתושבי טירה, תושבי טייבה, תושבי קיבוץ אייל הסמוך, יש עוד מספר יישובים, אנחנו פשוט הרמנו את הכפפה והחלטנו לקיים איזשהו מאבק. תקן אותי אם אני טועה, המפעלים ממוקמים מערבית לכם, ולכן הרוח שבאה ממערב נושאת את העשן אליכם. נכון מאוד, זה נכון. למרות שלדעתי העשן מגיע, זאת אומרת, אנחנו יודעים, דיברנו גם עם אנשים ביישובים אחרים, גם העשן מגיע אליהם, זה הכל באמת תלוי בכיוון הרוח, אבל הרוב הוא מגיע אלינו, זה נכון. המפעלים האלה פועלים הרבה פעמים בלילה כדי שלא יראו כל כך את העשן, אין איזו סיבה הגיונית הם צריכים לפעול בלילה. אז על מי יש לכם בעצם, מי היה מבחינתכם צריך? ראש עיריית טירה היה צריך לפתור את הבעיה הזאת? ראש עיריית טירה היה צריך לפתור את הבעיה קודמו בתפקיד וגם הנוכחי, מה שלא נעשה, אבל אנחנו בעצם פנינו לכל הגופים, זאת אומרת גם עיריית טירה, גם הוועדה המקומית לתכנון ובנייה, גם לוועדה המחוזית, משרד איכות הסביבה, משרד הפנים, משרד הבריאות, משרד התחבורה, כל מי שבעצם נותן יד לקיומו של המחדל הזה. עכשיו אני גם רוצה עוד לציין שאנחנו התבשרנו שיש איזושהי תוכנית להפוך שם את האזור הזה לאזור תעשייה, זאת אומרת להכשיר את השרץ, שמבחינתנו אין לנו שום בעיה עם זה, אבל זה תוכנית שאמורה לקרוא מור וגידים רק בשנת 2030. וכרגע מצפים שהילד יגמור קולג'. בדיוק, עכשיו תושבי היישוב רובם ככולם עובדים מחוץ ליישוב. מי שנשאר ונושם את האוויר המזוהם הזה 24 שעות ביממה זה הילדים שלנו, שבעצם נשארים כל היום ונשמים. בוא נגיד שלום
מאמון עבד אל חי, ראש העיר טירה, שלום. שלום, ברכה לכולם. אתה מכיר את הטענות, מכיר בטח גם את אסף כבר, מה אתה אומר על זה? קודם כל אני כן מכיר את הטענות, אמנם אני חדש בתפקיד, נבחרתי בבחירות האחרונות. מזל טוב. מפעלים, תודה רבה, מדובר במפעלים שהם קיימים כבר הרבה שנים, והמפעלים האלה מטובלים על ידי המדינה, אחד המפעלים לפחות של גרסת רכבים או משהו שמטובל שם בברזל. אבל בתור ראש עירייה חדש אתה לא רוצה עסקים לא חוקיים אצלך ביישוב, אני בטוח שאתה פועל נגדם והולך להוציא צווי סגירה וגם לסגור אותם. טוב, אני רוצה להגיד לך שהמציאות היא שונה ויותר במה שאנחנו חושבים. המציאות היא מאוד קשה, אלה מפעלים שהם קיימים כבר הרבה שנים. התפתח אמנם שם לאט לאט אזור תעשייה, שאני הראשון שעצרתי את מה שהתנהל שם. אני עצרתי באופן כמעט מוחלט את הבנייה בלתי חוקית ביישוב, מתוך תקווה שיהיו תוכניות מפורטות, תוכניות מתאר, שיאושרו התוכניות האלה מהר ככל שניתן על ידי משרד הפנים והמדינה, ולהכניס את היישוב לתלם הנכון. בסדר, זה לגבי בנייה לא חוקית לעתיד לבוא אתה אומר, אבל מה עם מה שכבר קיים שם? מה עושים? אני רוצה להגיד לך, מה שקיים שם קשה להתמודד איתו היום, גם למדינה יש בעיה להתמודד, כי אני אמרתי שחלק מהעסקים מטובלים על ידי המדינה, קרי הוועדה המחוזית, שגם היא יש לה קושי לבוא היום. אבל מה אתה כראש עירייה מתכוון לעשות? תן לי להגיד לך מה אני מתכוון לעשות. אוקיי. שנית, צריך לא לשכוח שאנחנו במדינת חוק, יש בתי משפט, יש הליכים משפטיים שמתנהלים, ולכל אחד יש את הזכות לפנות להליך משפטי, דבר שאני לא יכול למנוע, וכולנו כפופים להחלטות שיפוטיות. מה שאני מתכוון לעשות, מה שהתחלתי לעשות, זה הדבר הנכון. לקדם את תוכניות המתאר של היישוב, לקדם את התוכניות המפורטות של היישוב, ורק אז יהיה לנו האפשרות. אז זה מה שאסף בעצם אומר, שזה לקדם תוכנית מתאר שהיא תיכנס, אולי תתממש עוד 20 שנה ב-2030. היא לא תתממש עוד 20 שנה, מה שהוא מדבר. אבל בכל מקרה זה עניין שלוקח המון שנים ליישם, אנחנו מכירים את זה הרי. תן לי להסביר לך את העניין. קודם כל זה לא 2030, היעד לביצוע של התוכנית היא עד 2030, אבל התוכנית יכולה להיות מאושרת בכל רגע על ידי משרד הפנים. זאת אחריות של המדינה, זה מה שאני מנהל היום כלפי משרד הפנים ברשויות הרישוי במדינה. אוקיי, אני מאמון עבד אל חי, ראש עיריית טירה, אנחנו מבינים שאתה אומר תוכנית מתאר תפתור את הבעיות מהשורש, אבל עד שזה יקרה, אנשים גרים שם, יש שני מפעלים שלטענתם, ואני מבין שאתה לא ממש חולק על הטענה הזאת, מזהמים ופוגעים קשות באיכות חיים גם של תושבים בעיר שלך. מה עושים עד אז? אדוני, קודם כל צריך להבין את המציאות הקשה של היישובים הערביים. ורק לפני כמה ימים פורסם הסקר של משרד הפנים, של הביטוח לאומי. דוח העוני, כן. שמצביע על דוח העוני, אשר מצביע על עוני במיוחד במגזר הערבי, 50% מהאזרחים הערבים במדינה. אז איך זה קשור? המפעלים האלה מספקים מקומות עבודה? תן לי להסביר את העניינים. ואני מבין את הטענות של השכנים שלנו. אגב, אנחנו ביחסים מאוד טובים, יש שיתוף פעולה בהרבה תחומים, אנחנו מכבדים אותם ואוהבים אותם, אבל לצערי הרב מה לעשות, אלה הצרות של העשירים מול העניים. אני לא יכול לסגור את היישוב ולשלוח מאות תושבים לאבטלה. אי אפשר מספיק מה שיש לנו שם. אני מנסה לקדם תוכניות ולייצר מקומות עבודה. זאת המציאות הקשה. כן, אבל אם מפעל שהוא לכאורה ועל פי החשד עברייני, אז זה מה שאתה רוצה שיספק מקום עבודה לתושבים שלך? מה זה? אם לכאורה המקום הזה, אם הוא באמת עברייני, זה מה שאתה רוצה שיספק עבודה לתושבים שלך? קודם כל צריך להבין את המציאות שאין אזור תעשייה ביישוב כמו טירה, 23,000 תושבים, יישוב שהוא קיים מזה 300 שנה, אין לו אזור תעשייה מאושר. טוב, אני מבין מה, אתה אומר המדינה דחפה, בעצם הביאה למצב הבלתי נסבל הזה. לשכנים שלנו, שהיישוב שלהם קיים פחות מ-20 שנה, יש להם כבר אזור תעשייה שם שמכניס להם מעסיק מהתושבים, ואני לא מתלונן על זה. טוב, אנחנו מצרפים אלינו, שנייה אחת, אנחנו מצרפים לנו קודם לשיחה את גדעון מזור, הוא מנהל מחוז מרכז במשרד להגנת הסביבה. שלום. שלום רב ואחר צהריים טובים. מה עושים? טוב, עושים, אנחנו עושים. אתה נהנח, קודם כל. כן, אני אפרט, אבל אני נהנח, אני אגיד לך למה, כי דרך המלך להסדרה של מפעלים ומניעה בכלל של מפגעים,
זה שיש להם היתר בנייה ורישיון עסק. אלה הדברים שבהם אנחנו יכולים להכניס את הדרישות שלנו, את התשתיות המתאימות וגם את כלי האכיפה. ולמפעלים האלה אין? ולמפעלים האלה אין. אז מה עושים נגד מפעלים שאין להם בכלל היתר בנייה ורישיון עסק? אז גם כאן אנחנו, למרות שדרך המלך לא קיימת, אנחנו פועלים. מפעל דן מחזור, לדוגמה, במסגרת הניטורים והפעילות שלנו, אנחנו מצאנו שהוא מזהם. הוגש כנגדו כתב אישום שנמצא היום בדיון בבית המשפט. אני יכול להגיד לך שעל מפעל האספלט אנחנו גם כן עושים ניטורים כאלה ואחרים, עד היום עוד לא מצאנו אותו בחריגות, אבל בוא נגיד שאם אנחנו נמצא את הדבר הזה, אז גם שם אנחנו נפעל. אני יכול להוסיף גם... זה נפעל. סליחה? זה נפעל, זה בעתיד, אבל מה אנחנו עשינו עד עכשיו? אני אומר שאנחנו עשינו את הבדיקות והניטורים, עד היום לא מצאנו שם חריגות. בעקבות הזיהום במפעל הגריטה, הגשתם נגדו כתב אישום בעצם? הגשנו נגדו כתב אישום, נמצא כרגע בדיון משפטי. מה אתה יכול להגיד לאסף ולתושבים בכוכב יאיר, וגם לתושבי טירה וטייבה אגב, זאת אומרת, מתי הם אמורים להיחלץ מהצרה הזאת? קצת קשה לי להגיד לך מתי. לבתי המשפט יש את הלוח זמנים שלהם. אני יכול להגיד לך שהשר נפגש עם ראש עיריית כוכב יאיר, צור יגאל, ראש המועצה, בעקבות הפנייה שלו, ונתן לנו הנחיות לפעילות נוספת, שכרגע אנחנו בודקים איך אנחנו מיישמים אותה, כדי לקצר את ההליכים המשפטיים. אני מקווה שזה ייתן איזשהו מענה. טוב. אני רוצה רק להגיד משהו. כן, לסיום. לסיום. חשוב לנו להדגיש שזה לא סיפור ערבי, יהודי, אנחנו באמת, כמו שאמר ראש עיריית טירה, אנחנו ביחסים טובים, אין פה שום עניין של עשירים מול עניים. כל האזור סובל מזיהום האוויר, המפעלים האלה, הם לא היו פה לפני 20 שנה, פחות מעשור, ופשוט מאוד... טוב, אנחנו נהיה בקשר. זה מסוג הדברים שאנחנו מן הסתם לא יכולים לפתור פה, אבל רצינו להציף את הנושא, אנחנו חושבים שהוא חשוב ונמשיך לעקוב אחריו. אל תהיה כזה פסימי, אנחנו נמשיך לעקוב ולדרוך על הנושא הזה ונראה מה יהיה. תודה. אנחנו נסיים את התוכנית עם שיחה עם רונית.